טוט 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 טוט, חברים של קקי. טוט, שלם קקי החמוד, אתה בסדר היום? איך קקי עושה שוחה במים? כל היום הוא שוחה במים, גם בבוקר, גם בערב, כל היום. שאני רוצה שכל היום רוצה שוחה במים. אתה בסדר קקי? כן. הנה גם שוחה במים, כל היום שוחה במים. אני אוהב אותך קקי, בסדר? כן, אני אוהב אותך. גם אני שאוהב אותך, להתראות בקרוב. תרשמו לייקים וסרטונים שלכם, ביי. לראות אותך קקי שוחה במים, הנה.